זה לא. תפסיק. את גם מדברת עברית? אני מאוד שמח שבאת לבקר אותי, גברת דיטריך. אבל איך זה שבאת אליי? שמעתי שאתה תקוע עם הסיפור שלך. רציתי לראות איך התקדמת. הנה. מה זה? זה היה הסיפור. מה שביקשת. לא. אני רוצה לראות את האנשים, את החיים. יש לך איזה אוטו? תספר לי קצת על הסיפור שלך. טוב, פחות או יותר. שנות ה-40, אוניית מעפילים מגיעה לחופים של ארץ ישראל, ושחקנית קולנוע גרמניה, שזאת את, גברת דיטריך. אני מתקשה להבין איך אני קשורה למנדט הבריטי בארץ ישראל. לא, את קשורה כי אני החלטתי שאת קשורה. זה מה שאתה חושב? אני לא חושבת שמישהו יכתוב עליי בלי לשאול אותי. הנה. הנה רותי וחיליק מתצפתים. זה לא טוב שהגענו לכאן. למה? למה? עוד מעט ספינת המעפילים תגיע. החיילים הבריטים מתכננים שם מערב פה למטה, את רואה? ואחר כך? ואחר כך יש עוד הרבה פעילויות. מתכננים לפוצץ את המפקדה של הבריטים, מתכננים לגנוב את הנשקים ולשים אותם בסליק של הפלמחניקים. ואת תהיי חלק מזה. אני מוותרת. חסר לך את זה. מה זה? זה.